חדשות ספורט יום ראשון, 28 ביוני, מכבי תל אביב אלופה פעם שנייה ברציפות אחרי ניצחון בדרבי, 3-0 על הפועל תל אביב, להפועל, תל אביב להפועל תל אביב כבשו בלקמן, טיבי ושכטר, בסיום ניצחון בדרבי בבלומפילד, 3-0 למכבי תל אביב על הפועל, תל אביב, אביב אלופה פעם שנייה ברציפות. מכבי חיפה גברה אתמול שתיים, אחת על הפועל באר שבע וחדרה ורעננה נפקדו בשוויון 2-2, היום הפועל חיפה מול בית"ר ירושלים, גבע לתשע בערב שידור ספורט 4. מוכן היום בני יהודה מול קריית שמונה, מכבי נתניה מול מועדון ספורט אשדוד, כפר סבא מול לס ציונה. היום בליגה הספרדית אספניול מול ריאל מדריד, סלטה ויגו אתמול בליגה הספרדית נפרדה בשוויון 2-2 מול ברצלונה, שסוארס כובש צמד בברצלונה. היום בליגה הישראלית בכדורסל יתמודדו, חולון מול מכבי ראשון לציון. ביום שישי בליגה הישראלית בכדורסל, הפועל תל אביב הפסידה לגלבוע גלבוה, גליל 81, 82 אחרי שתי הערכות, נהריה ניצחה את אשדוד 86-68. ניצחון לנהריה על אשדוד 86-68 במכבי חיפה הפסידה לאילת 82-90. עד כאן חדשות ספורט להתראות.